זה לחוץ, אני חושב. מה, אנחנו בווידאו? אני חושב, כן. ג'יי ג'יי, תעשה לנו איך היא זזה לבד, אל תזיז את היד, אנחנו נראה. בבקשה, אנחנו עושים רק פופינג. היא ניגל אותה מסובע עכשיו. איזה יופי. זה חצי פלמידה, שפלמידה אחת וואחד גדולה מלהופה, רצתה לקחת אותה. אנחנו תכף נראה לכם החברות שלה, משל החוק. בואו נעביר את זה עכשיו לתמונות. גד, אתה רואה את הפלמידה הזאת, יבא? תסתכל, מה היא עשתה לי? אתה כאילו זרובה. איזה קאט קלין!